עכשיו לסיפור פנטסטי. מסדר הבונים החופשיים, שמעתם את זה? הוא מסעיר את דמיונם של מיליוני אנשים בעולם מזה מאות בשנים. שמות של דמויות מופת כמו ליאונרדו דה וינצ'י, אייזק ניוטון, מוצרט, באך, בטהובן, אלברט איינשטיין, זיגמונד פרויד, אפילו זאב ז'בוטינסקי וחיים ויצמן נקשרו בשמה של האגודה הסודית הזאת שסביבה התפרסמו אין סוף אגדות. קרוב ל4 שנים ניסינו לשכנע את חברי המסדר הזה בישראל, כן, הוא קיים גם פה, לחשוף בפנינו את הסוד ולהכניס אותנו אל קודש הקודשים של הטקסים המפורסמים שלהם, טקסים שמעולם אף אחד לא צילם בגלוי. הם תמיד סרבו בנימוס. אבל אז, לפני חודשים ספורים, גילתה התחקירנית שלנו, לימור גליק, כי הסבא שלה היה חבר במסדר המפורסם, וזה מה שסלל לדרכנו, ובעיקר העקשנות שלה, אל חשיפה נדירה ומרתקת במיוחד. הנה הכתבה שהכינה יחד עם אביב פרנקל. בדקות הקרובות ייפתח לפניכם עולם היסטורי שמעולם לא נחשף לעיני המצלמות. הנשיא הגדול של הלשכה הגדולה למדינת ישראל, האח המכובד ביותר, נדים מנסור. בתוך ההיכל שהיה סגור עד היום, בין הכיסאות הגבוהים, רצפת השיש המשובצת והסמלים הלא מובנים. ערב טוב החיים. ערב טוב. קיבלנו באורח נדיר אישור חד פעמי להיכנס אל תוך אחד הטקסים הסודיים של אגודת הסתרים העתיקה, הבונים החופשיים. עוד לא היה מצב שפתחנו בתוך לשכה שהנשיא הגדול מרשה להיכנס לתוך לשכה. לא היה דבר כזה בארץ. We are in the middle of a war, one that's been going on forever, to protect a secret so powerful that if revealed, it would devastate the very foundations of mankind. אבל בניגוד לתיאוריה שהועלתה שם, לפיה מדובר במסדר שמעוניין להשתלט על העולם, שקשור לאבירי ההיכל ולגביע הקדוש. Well, that's a bit strange, isn't it? אם תשאלו את אחרי המסדר הישראלי, מדובר בסך הכל בחבורה של אנשים שמעוניינים לשפר את החברה, גוף פילנטרופי שמרבה לתרום, החשאיות שאופפת אותו, היא רק בגלל המסורת, אותה הובילו כמה מהאנשים המפורסמים בהיסטוריה. זו תמונה שמראה פעילות של הבונים החופשיים, ממש טקס, וכאן באדום השני מימין נמצא מוצרט. אגב, בתקופה שלו כל הקומפוזיטורים היו בונים חופשיים. לא רק מלחינים כמו מוצרט, בטהובן ובאך היו בונים חופשיים, מספיק אם נזרוק שמות כמו גתה וטולסטוי, ווינסטון צ'רצ'יל, המלך חוסיין, זאב ז'בוטינסקי, ומנהיגי הראשונים של ארצות הברית, מתומאס ג'פרסון ועד ג'ורג' וושינגטון. The Freemasons among our founding fathers left us clues like these. The unfinished pyramid, the all-seeing eye. כולל הסיפור המפורסם של שטר הדולר, ששם מופיע פירמידה עם עין בראש הפירמידה, שהיא גם מופיעה במקרה אצל הבונים החופשיים.